שלום לכולם. אני רוצה לדבר איתכם על נושא חשוב מאוד לבריאות העיניים, במיוחד בגילאים המבוגרים, חור מקולרי. המקולה היא החלק המרכזי ברשתית העין. היא אחראית על הראייה המרכזית החדש שלנו. זו שאנחנו משתמשים בה לקריאה, לנהיגה, לזיהוי פנים. חור מקולרי הוא למעשה חור קטן שנוצר במרכז הרשתית במקולה. חור מקולרי הוא מצב נפוץ יותר בגילאים מבוגרים, מעל גיל 60. גורמי סיכון נוספים כוללים קוצר ראייה גבוה, אנשים עם קוצר ראייה גבוה נמצאים בסיכון מוגבר, היפרדות זגוגית, מצב שבו החומר הג'לי שממלא את חלל העין מתכווץ ומתנתק מהרשתית ומייצר את החור במרכז הראייה. טראומה לעין, חבלה לעין יכולה לגרום לחור מקולרי. הסימפטומים של חור מקולרי יכולים להיות עדינים בהתחלה ולהחמיר עם הזמן. הם כוללים כתם אפור או ריק במרכז הראייה. זה הסימפטום השכיח ביותר. טשטוש בראייה, קושי בקריאה, בנהיגה, בזיהוי פנים. יש גם עיוותים בראייה, קווים ישרים נראים מעוקלים. אבחון מוקדם של חור מקולרי הוא קריטי. ככל שהחור קטן יותר, כך גדלים הסיכויים לטיפול מוצלח ושמירה על הראייה. אבחון של חור מקולרי נעשה על ידי רופא עיניים בעזרת מספר בדיקות. בדיקת עיניים מקיפה שכוללת חדות ראייה ובדיקת קרקעית העין עם הרחבת אישונים וצילום OCT. צילום OCT זו בדיקה מתקדמת שמאפשרת הדמיה תלת-ממדית של הרשתית. אז אנחנו רואים את מבנה הרשתית בחתכים של מיקרונים, וכך אנחנו יכולים לזהות את החור. הטיפול בחור מקולרי נעשה בניתוח על ידי מנתחי רשתית. הניתוח נקרא ויטרקטומיה, ובמהלכו אני מסיר את החומר הג'לי, הוויטרוס, מחלל העין. בשלב השני אני מקלף שכבה חיצונית על גבי הרשתית, ולבסוף אני מזריק גז לחלל העין. מטרת הגז היא להצמיד את הרשתית למקום ולעזור בסגירה של החור. הגז מתנדף מעצמו, לאחר כחודש או חודשיים מהניתוח. לעתים, בתום הניתוח, המנתח יבקש מכם לשמור על תנוחת ראש כלפי מטה, ככה, למשך שעות או ימים. חשוב לזכור, אבחון מוקדם מציל ראייה, אל תתעלמו משינויים בראייה. טיפול מהיר משפר את התוצאות. ככל שהטיפול יתחיל מוקדם יותר, כך הסיכויים לשיפור בראייה יהיו גבוהים יותר. עקבו אחרי ההוראות של הרופא. חשוב לעקוב אחרי ההוראות של הרופא לאחר הניתוח, כדי להבטיח החלמה מוצלחת. אסור לטוס כל זמן שיש גז בעין בשל הבדלי הלחצים. אני מסביר למטופלים שלי שהגז זה כמו גבס. כמו שעם גבס לא ניתן להזיז את הגפה, כך עם גז אי אפשר לראות טוב. לכן הראייה תתבאר כאשר הגז יעלה מן העין. לסיכום, חור מקולרי הוא מצב רפואי שדורש טיפול רפואי. אבחון מוקדם וטיפול נכון יכול לשפר משמעותית את איכות החיים ולמנוע אובדן ראייה. דבר ראשון, האם ניתן למנוע חור מקולרי? לא. אין דרך בטוחה למנוע את התפתחות החור המקולרי, אך שמירה על אורח חיים בריא ובדיקות עיניים קבועות יכולות לעזור. 2. מהם הסיכונים של הניתוח? אז כמו בכל ניתוח, גם בניתוח ויטרקטומיה יש סיכונים, אך הם נמוכים. הרופא ידון איתכם בסיכונים לפני הניתוח. 3. כמה זמן החלמה לאחר הניתוח? אתם צפויים לחוות כאבים קלים או חוסר נוחות מספר ימים לאחר הניתוח. השיפור בראייה יקרה כאשר הגז יעלה מן העין, וזה יכול לקחת מספר שבועות, יש להיערך לכך. זכרו, ראייה טובה היא מתנה יקרה. אל תתעלמו משינויים בראייה, תנו לרופא עיניים בהקדם.